פרשיות, מטות ומסיים. נראה בעזרת השם פרשת מטות. הפרשה מתחילה בכוח של הדיבור. בואו נראה כמה הדיבור של האדם, כמה הדיבור של האדם חשוב, כמה יש בכוח של הדיבור לפעול, להרים ולהורים. פרשה מתחילה וידבר משה לראשי המטות, לבני ישראל, לאמור זה הדבר אשר ציווה אדוני. איש כי ידור נדר לאדוני, או ישמע שבועה, לאסור ישר על נפשו, לא יחד דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. זאת אומרת, כשאדם מוציא מילה מהפה, נודר נדר, או נשבע שבועה, אז אסור לו להפר את השבועה, אסור לו להפר את הדיבור שלו, וצריך לקיים את הנדר. והגמרא אומרת, במסכת שבת, למה יקצוף האלוהים על קוליך וחיבל את מעשה ידיך? איזה מעשה ידיו של אדם? זה בניו, בניו ובנותיו. שמי שלא נזהר בנדרים, שם ישמור בניו ובנותיו מתים כשהם קטנים. למה יקצוף האלוהים על קוליך, על הקול שלך, וחיבל את מעשה ידיך? הוא יחבל את מעשה ידיו של האדם. מה זה מעשה ידיו של אדם? זה בניו ובנותיו. ואם אדם לא נזהר בדיבור, אדם לא נזהר בנדרים, אז השם ישמור. הגמרא אומרת גם שאם אין לך לשלם, אם אין לאדם לשלם, זאת אומרת שהוא נודר נדרים ואין לו לשלם, אשתו של אדם מתה. השם ישמור. בגלל שהוא לא נזהר בנדרים. המדרש מביא בפרשה, 1,000 עיירות היו לו לינאי המלך. יש כאלה, רוצה להתפטר מאשתו, הולך נודר נדרים. אבל היה איזה אחד כוכב שבא לרב, אומר לרב, הרב, איזה אישה רעה יש לו לאותו אדם. הוא רוצה כבר שמלאך המוות ייקח אותה. כמה שהוא נודר, היא לא נרשמת ברשימה שם, אבל נכנס למלאך המוות. לא הולך לו. אמר לו הרב, תראה, בפסוק, כשהגמרא מביאה את הפסוק הזה, כתוב שבעוון נדרים אשתו של אדם מתה, אז הגמרא מביאה את הפסוק, אם אין לך לשלם, למה ייקח משכבך מתחתיך? אז הוא אמר לו, תראה, הגמרא אומרת שיש אישה שהיא טובה ויש אישה שהיא רעה. על אישה טובה נאמר, מצא אישה, מצא טוב. על אישה רעה נאמר, מוצא אני מר ממוות את האישה. תשים לב, איפה הניקוד באישה הטובה, איפה הניקוד באישה הרעה? באישה הטובה, מצא אישה מצא טוב, הניקוד הוא כמה? למטה. באישה הרעה, הניקוד הוא למעלה, מוצא אני מר ממוות. לחולה, למעלה. אז הוא אמר לו, בעוון נדרים, האישה של האדם מתה, איזה אישה? כתוב, למה ייקח משכבך מתחתיך? זה אישה שהנקודות שם זה למטה, מתחת. מצא אישה מצא טוב, מקמץ, מצא. כזאת אישה, אז לוקחים לו בעוון נדרים. אבל אם היא אישה רעה, אומרים לו, אישה להיקח עוד אחת כזאת. ככה יהיה לו כפרה לנדרים שלו. אבל כמה אדם צריך להיזהר? תראו, הרב שטיינמן אומר, תראו כמה עניינים בתורה, כולם קשורים בדיבור. נתחיל, הגמרא, מסכת ברכות, דיבורים, זה ברכות, זה תפילה, זה דיבורים. מסכת שבת, שבת, בן אדם מקבל על עצמו שבת, הוא יכול לקבל בשעה 7, אומר, אני מקבל על עצמי תוספת שבת, בואי קלה, שבת מלכתה, קיבל על עצמו שבת. מעכשיו בשבילו זה שבת. עירובין, בן אדם הולך, אומר, כאן יקנה לי העירוב. בדיבור, זה הכל דיבור. מקרא מגילה, זה דיבור. נדרים, כל מסכת נדרים, זה דיבור. נזיר, זה דיבור, הוא מזיר עצמו מן היין, הוא אומר, אני לא רוצה יין. כל דיני טוען ונטען. בן אדם טוען עם השני, אתה הלוות לי, אתה לקחת לי. דיני גזלות, הודעות, כפירות, מסכת שבועות. כל דיני קורבנות, בן אדם שאומר, הרי זה קורבן. זה בדיבור. בן אדם בדיבור יכול להדפיס קדושה. היה פה איזה כבש, והוא אומר, הרי זה העולם. מעכשיו, התפסת בכבש הזה קדושה, ואתה צריך להעלות את הכבש הזה לירושלים, לבית המקדש. כל זה דיבורים.
תראו כמה גדול הכוח של הדיבור. אדם צריך לשמור על הכוח של הדיבור, לא לחינם, הגמרא אומרת במסכת שבת, שבעוון של ניבול פה, אומרת הגמרא, אפילו גזרו על אדם, גזר דין של 70 שנה לטובה, מתהפך עליו לרעה. בעוון הזה של ניבול פה, כבר יש חותמת. בן אדם קיבל צ'ק ל-70 שנה, אם הוא מנבל את פיו, נהפך לו הגלגל, אין לו תעודת ביטוח. השתמשת בכוח של הדיבור, הוצאת אותו מטוב לרע. כמה האדם צריך להיזהר בכוח של הדיבור? הוא יכול לעבוד עם תשובה? ודאי. לא, אם הוא מתהפך עליו לרעה, מתהפך. זו תשובה. ועכשיו הוא מחליט, הוא... אם התשובה היא תשובה נכונה, תשובה שלמה וטובה, אין דבר שעומד בפני התשובה, זה ודאי. כתוב על בלעם הרשע כשהוא בא לקלל את עם ישראל, כתוב וישת אל המדבר פניו, הוא בא לקלל את עם ישראל, הוא מחפש עכשיו איזה פתח, הוא יודע, אין, הקדוש ברוך הוא סתם לו את הדרך, אתה לא תלך לקלל אותם, לא תאור את העם כי ברוך הוא. מה הוא מחפש? איך לקלל? וישת אל המדבר פניו, הלך לחפש את הדיבורים שלהם, וישת אל המדבר. אני אתפוס אותם פה באיזה דיבור? אם הוא היה תופס אותם באיזה דיבור לא טוב, השם ישמור, היה יכול לתפוס אותם. אבל עם ישראל שמרו על כוח הדיבור, הוא לא יכל לתפוס אותם בזה. אבל זה כוח של הדיבור. כמה האדם צריך, הבן איש חי אומר, אי מן דבא אלה מעבר חסידה, הגמרא אומרת במסכת בבא קמא, בדף ל', לקיים מילה דנזקין. הוא אומר, מילה זה דיבור. מילה זה דיבור. בדיבור צריך להיזהר שלא יהיה נזיקין, שהאדם לא יזיק לעצמו בדיבור. אדם יכול להיות בדיבור סתם מזיק לעצמו. ומצד שני, בן אדם יכול להתרומם בדיבור. בן אדם יכול לפעול גדולות ומצורות אם הוא יודע להטות את הדיבור שלו לטוב, יודע להטות את לשמור על כוח הדיבור. היה אדם, יש לי איזה... פרסם עכשיו באשדוד איזה סיפור, איזה אדם אחד שהילדה שלו התלוננה על כאבי בטן. לקחו אותה לרופא, עכשיו כאבי בטן משהו. תלכו אותם דחוף לבית חולים. הגיעו לבית חולים, צילומים וכולי. הרופא אומר להם, יש לילדה שלו משהו נדיר מאוד, 3 גידולים בכבד. זה היה ביום חמישי. הפרופסור אומר לו, אם הילדה תחיה עד יום שני, אנחנו נעשה ניתוח. האבא כמעט התמוטט. זה שלידו, היה לו אחד מהמשפחה שתמך בו, תפס אותו. הוא אומר, אם יצאו מהבית חולים, האבא קרוקסל, הראש שלו. לא יודע איפה הוא, השם ישמור. הוא חושב איזה כאב בבטן, ככה. ופתאום אומרים משהו כזה. הבן אדם, איפה הוא תופס? הם יוצאים מהחומצה, ואז המלווה שלו, זה שהתלווה אליו, הוא רואה את מישהו, חבר שלו שם, בבית חולים. הוא אומר לו, אתה מה עושה פה? הוא אומר לו, מה, תגיד, לא שמעת מה היה לי? אבל לא. אז הוא מספר לו, והאבא של הילדה שומע, הוא היה בשבת בבית הכנסת, היהודי הזה שמספר את הסיפור, שבת הוא היה בבית הכנסת, פתאום קיבל דום לב, יש לו עוד 2 חתונה של הילדה שלו, והאבא הזה מקבל דום לב, מגיעים אמבולנסים, הצלה, דום לב, נותנים לו מכות חשמל, בן אדם לא מגיב, 3 מכות חשמל נותנים לו, אחת אחרי השנייה, בן אדם לא מגיב. היה שם איש הצלה שצועק לאנשים, היהודי הזה צריך עכשיו זכויות, תקבלו על עצמכם לשמור על הדיבור בבית הכנסת. נתנו לו מכת חשמל נוספת, הוא התעורר, העבירו אותו לאמבולנס, הלבבות שם, כל האנשים רואים כזה מצב, בן אדם חם, במצב כזה, כולם קיבלו. נזהרים על קדושת בית הכנסת, לא מדברים. לקחו אותו באמבולנס, באמבולנס הוא שוב פעם דום לב, הרופאים כבר אמרו זהו, הבן אדם גמר, אין מה לעשות, רצו לקרוא את מותו. היה שם רופא אחד שצעק להם, תנו לו עוד מכות חשמל, מה יש להפסיד? נתנו לו, הוא התעורר, הגיע לבית חולים, המצב שלו השתפר, אבל הרופאים אמרו שכבר הרבה זמן לא הגיע חמצן למוח, גם אם הוא בסדר, הוא יהיה צמח. 2 אחרי זה הוא רקד בחתונה של הילדה שלו. אז הוא אומר לזה שהוא מספר לו, והאבא שומע, תראה מה זה כוח של דיבור. האבא
שמר ככה, קיבל בכל ליבו ונפשו, אמר ככה, אני מקבל על עצמי, אני לא מדבר בזמן, בזמן התפילה בבית הכנסת, אני שומר על התחושה של הדיבור שלי. יום שני הם מגיעים, מגיעים לבית חולים עם הילדה, מכניסים את הילדה לחדר הניתוח, ומגיע הפרופסור הבכיר, הוא נכנס, והוא יוצא אחרי שתי דקות, הגיע לשם הפמליה של רופאים, אומר להם, אתם יכולים ללכת, אין מה לעשות. האבא כמעט התפוטט, הוא חשב שזהו. אין מה לעשות כבר, מתה. אז הרופא אומר לו, תגיד, אתה צחק עליי? אתה החלפת לי ילדה? זה לא הילדה. הוא אומר לו מה? הוא אומר לו, עשינו לה עכשיו בדיקה, שני גידולים נעלמו, והגידול השלישי נשאר פחות מ5%, הוא לא צריך אפילו טיפול. קח את הילדה, לך לבית, הכל בסדר. הוא אומר, תראה מה אדם יכול לעשות בכוח של קבלה אחת. קיבל על עצמו לשמוע על כוח הדיבור בבית הכנסת. הוא לא מדבר בזמן של קריאת ספר תורה, לא מדבר בזמן, נהפך עליו הגלגל, נהפך עליו מקללה לברכה, כי הערך השם אלוהיך, תראו מה אדם יכול לעשות. בן אדם פשוט, בכוח של דיבור. היום שמעתי מאיזה רב אחד, הרב בידרמן, הוא ידוע, הוא אמר שהאברך שסיפר לו, האברך מבית שמש, האברך שסיפר לו, הראה לו את הצילומים. יש לי את הצילומים בבית. כלומר, אברך מבית שמש, היה צריך להבריג ברגים, בכיסאות, בבית, אז הוא יש לפעמים בן אדם תופס את הבורג בפה. לא. הוא אומר, הילד שלו הקטן ראה שהאברך עושה בורג בפה. אמר, כנראה הוא אוכל בורג. בלע בורג. הוא אומר, בצילומים, רואים את הבורג יושב ככה לאורך, יושב בכיס הקיבה, יושב. מה עושים? ניתוח, זיהום. הוא אומר, הוא קיבל על עצמו שהוא לא מדבר בזמן קריאת ספר תורה ובזמן תפילה. הוא אומר, הבורג יצא לבד בשירותים. בלי ניתוח, בלי כלום. הוא אומר, יש לי צילומים. הבורג נמצא בקיבה. אין ניתוח, אין כלום. ואז הוא הוסיף עוד סיפור. אמר, יש שם אחד, הרב וייס, בבית שמש, שאחיין שלו, אחרי החתונה, נולד לו בן, 8 שנים אחרי זה, כלום, מחכה לבן, אין לו כלום. אדם רוצה עוד בן. הוא אמר, הוא קיבל על עצמו, אותו אברך, אמר, ריבונו של עולם, אני מקבל על עצמי לא לדבר בין גברא לגברא, בין עולה לעולה לספר תורה, זה נקרא בלשון השולחן ערוך גברא לגברא. הוא אומר, אני מקבל על עצמי לא לדבר בין גברא לגברא, תביא לי אתה גברא. תביא לי אתה מישהו. זה 9 חודשים אחרי זה היה בריא. 8 שנים הוא חיכה. תראה, מה קבלה? אדם פשוט, אדם רגיל. אבל אדם משדש את כוח הדיבור שלו, הקדוש ברוך הוא נותן לו. אדם מרוויח, אם הוא שומר על הדיבור, אדם מפסיד. הוא לא שומר על הדיבור. זה מה שהפרשה מלמדת. כוח הדיבור זה כוח עצום. ולא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. אדם ישמור על הדיבור, בין לטוב, בין למותר. זה דבר אחד. דבר שני, שוב, וידבר משה על ראשי המטות לבני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה השם. וידבר משה על ראשי המטות. מה זה ראשי המטות? מי שהראש שלו כל הזמן מוטה. הזמן, כן, הבן אדם הזה הולך, נתקע, מקבל סתירה מפה, פליק משם, הראש שלו מוטה. משה רבנו אומר, וידבר משה אל ראשי המטות, אתה הראש שלך מוטה, קיבלת הרבה סתירות, חבטות. אתה יודע מה משה אומר? זה הדבר אשר ציווה השם, תדע לך, ככה רצון השם, אשר ציווה השם, זה רצון השם, תדע לך, זה הכל מגזרת העליון. כל מה שעובר עליך, הכל מלמעלה, הכל מתוכנן, אין מישהו שיכול להרע לך, לייצר לך, אם זה לא רצון השם, זה רצון השם, תדע לך. וידבר משה על ראשי המטות, זה הדבר אשר ציווה השם, זה השם. מי שחי עם אמונה, מי שחי עם הקדוש ברוך הוא, אז גם כי ילך בגיא צל מוות לא ירא רע, כי אתה עמדי. היה איזה אברך אחד בניו יורק, שהיה לו חוב, הוא נסע בלילה, נכנס לתחנת דלק, היה צריך לתדלק, הוציא כרטיס אשראי, לא היה עליו כסף, הוציא כרטיס אשראי, הכניס, לא עובר לו, זה מלא כבר, כאילו הוא לא יכול, אין מסגרת אשראי, אין זה. אמר,
אחר, בדיקה שתיים, מה התברר? האברך הזה היה חייב למישהו לגמ"ח 50,000 דולר. עכשיו הוא הפקיד אצל מנהל הגמ"ח צ'ק של 50,000 דולר, אבל אמר לו, אל תפקיד אותו, אני אפרע לך את זה במזומן, אני יודע חודש בחודשו, זה לפיקדון, אל תפקיד. אותו מנהל הגמ"ח לא יודע איפה המוח שלו היה, התבלבל, הפקיד, וזה נמשך, מגיע לחשבון שלו, הבנק סוגר את כל השיברים, אין לך שקל, לא תוציא, לא תוציא מפה דולר, הכל סגור. עכשיו הוא תקוע בתחנת דלק באמצע הלילה, אין לו כסף, יש לו אשראי שלא שווה כלום, והתמונו של העולם, ביי לרוע עזרי, זה המנהל הזה, בטלן, מה הוא עושה? שר לו בחיים. טוב, ניגש אליו מנהל התחנה, מי ששם מתדלק, אומר לו, חפש, אולי יש לך אבא. אז הוא אומר לו, מה יש לי? אשראי לא עלי... לא מילה. אומר לו, תחפש, אולי יש לך, אני יודע מה, איזה כמה שקלים נפלו לך ברצפה, כמה דולרים. עשה שם בדיקת חמץ, מצא 23 דולר. הוא מילה, תדלק ב-20 דולר. נשארו לו 3 דולרים. אז אומר לו שם, תדלק, נו, איך 3 דולר, אולי אתה רוצה לעשות פה איזה חישגת עם 3 דולר? תעשה. מה זה של מאמק לזה? מה סטיק? עשה 3 דולר חישגת. זכה ב-50,000 דולר. כמה הוא קילל את המנהל הגמ"ח הזה? בטלן, מה הוא עשה? תקע אותי פה באמצע הלילה. מה הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות לך? הוא רוצה שאתה תיתקע שם, שישאר לך 3 דולר, ושאתה תזכה ושאת כל הגמ"ח הוא יחזיר לך, בבת אחת. יצא להחמק לך את ההלוואה. זה הדבר אשר ציווה השם. מה הראש שלך מוטה? תסתכל למעלה, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, אז הוא תוקע אותך, כי הוא רוצה לסדר אותך. אם היה ממלא לך את כל המחב, לעולם לא היית נכנס לשם, לא היית מוצא את הדולרים שתקועים לך באוטו. זה הדבר אשר ציווה השם. זה אדם צריך לחזק את עצמו. יש בהמשך הפרשה, משה רבנו שולח אנשים להילחם במדיין. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, נקום נקמת השם במדיין, ואחר תאסף אל עמך. משה אומר ל... איך כתוב שם? וידבר משה אל העם לאמור, החלצו מאיתכם אנשים לצבא ויהיו על מדיין לתת נקמת השם במדיין. כמה הם הלכו? 1,000 למטה, 1,000 למטה, לכל מטות ישראל תשלחו לצבא. וימסרו מאלפי ישראל 1,000 למטה, 12,000 חלוצי צבא. אומר המדרש תנחומה, מוטי, כמה אנשים הם הלכו למלחמה? אז כאן כתוב 12,000, מכל שבט 1,000. אומר המדרש תנחומה, הם הלכו 3,000 מכל שבט, 1,000 למלחמה, 1,000 לשמור להם על הכלים, לצחצח להם את החרבות, את המגינים, ועוד 1,000 להתפלל. זאת אומרת 3,000 מכל שבט, 1,000 למטה, ועוד תוסיף 1,000 שלישי, כי כתוב מיד וימסרו מאלפי ישראל 1,000 למטה, עוד 1,000 על ה-1,000 למטה, 1,000 למטה. ככה המדרש אנחנו אומרים. שואל רבי יחזקאל לוינשטיין, אומר דבר ראשון, שמה הם צריכים לשלוח אנשים להתפלל? למה זה בא להם ללכת להילחם עם מדיין? לא, הקדוש ברוך הוא אמר להם ללכת. לא, אז אם הקדוש ברוך הוא אמר ללכת, אז בשביל מה לשלוח אנשים להתפלל? אבל הקדוש ברוך הוא זה מלחמת מצווה, נכון? אז ודאי, הקדוש ברוך הוא אמר להם ללכת, אז בשביל מה לשלוח? זה שאלה אחת. שאלה שנייה, כבר אתה רוצה לשלוח, אז בשביל מה אתה שולח אותם שמה למלחמה? שיסרו למירון או לקבר אחר, לא יודע, שילכו להתפלל שמה. הם צריכים ללכת לחזית, שמה, ליד איפה שהם יורים חץ וקשת, שמה הם שיתפללו. בשביל מה? ודבר שלישי, כבר אתה רוצה לשלוח, ושלחת לחזית, ובא לשלוח 1,000, שלח 300, 500, 1,000 למטה. עוד, אבל כל חייל שהולך להילחם, אני שולח מתוך היד למלך תפילה. מה כל הבלגן הזה? הוא אומר, בואו עצוב. הוא אומר, תדע, כשהחייל נמצא במלחמה, מתחיל לראות בחץ והקשת, והוא יורה, והוא רואה, וואי, תשמע, מוחמד הרגתי, את מוסטפא הרגתי, מתחיל, רואה שהוא מרסס,
כבר תיכנס בליבו ההרגשה, איזה צלף אני, תראה מה זה, אני חץ אחד מוריד שתיים, כמו דוד המלך בכלל, מוריד 800 חללים או 1,000 חללים, מוריד במכה אחת. הוא אומר, ישר הייתה נכנסת בליבו איזה משהו שכוחים גבורתיים על העולם, הוא אומר, וכשאדם יחשוב ככה, מיד יהיה לו כישלון חרוץ. הוא אומר, היו צריכים לשלוח על כל חייל, שם על החזית, תראה מישהו עומד לידך מתפלל עליך. אתה רואה שאתה מוריד שם, אתה עורף ראשים? זה לא בגללך, זה לא בגלל שאתה צלף. בגלל שיש מישהו פה שמתפלל להשם. זה הכוח של התפילה. זה כוח של התפילה. והוא מתפלל, אז הקדוש ברוך הוא עונה לך. הרב, עדיין ליד המלחמה, אני אשיח דעתו. איך אשיח? הוא מסתכל על החיים. הוא מתפלל והוא... אחד מתפלל, אחד נלחם. לא, זה שמתפלל, אשיח דעתו. לא, הוא לא בעמידה. לא בעמידה. יש לנו... הרב, יש לי סיפור על רשב, בוא ספר אותו. בוודאי, כבר. גם לי יש סיפור על רשב. גם לי. כבר. בסוף, בתחילת הפרשה הבאה, אלה מסעי בני ישראל, אשר יצאו מארץ ישראל ומצוותה, ביד משה ואהרון. מתחילים מ' ב' מסעות, 42 מסעות. 42 מסעות, זה מרמז, שלה הקדוש אומר, זה מרמז גם על המסעות של האדם. בן אדם לפעמים נוסע ממקום למקום, לא דווקא נוסע, אלא נמצא באיזשהו... סיטואציה בחיים, והקדוש ברוך הוא מסיע אותו ממקום למקום, ולא תמיד אדם מבין למה הקדוש ברוך הוא מוזיז אותו מפה לפה, מפה לפה, אבל אדם צריך לדעת, יש 42 מסעות שעם ישראל עברו, זה המסעות שגם אדם עובר, בחיים הפרטיים, בחיים הכלליים, כל אחד בחיים שלו, ואדם שחי ויודע שהכל מסובב מלמעלה, אז ה... התפיסה שלו, המחשבה שלו, ואיך שהוא מקבל את הדברים זה בצורה אחרת. ככה, כי הוא יודע שהכל מסובב, הכל מכוון. זה, ואלה מסעי בני ישראל, שאדם ידע גם, זה עדיין מסעי בני ישראל, מה שהוא נוסע ממקום למקום, זה עדיין נוסע. אדם צריך למלא את המצברים שלו בביטחון בקדוש ברוך הוא. היה אדם אחד, יושב ראש אגודת ישראל, נראה לי, ראש ועד הרבנים בארצות הברית, שכחתי את השם שלו. נפטר, הוא היה ניצול שואה, היה באושוויץ. אנשים שם, האסירים באושוויץ, לא היו מעריכים. לא היו שורדים הרבה שנים. הוא היה שם 3 שנים, והוא סיפר שמדי פעם, הם היו עושים, הגרמנים, מה שמר, היו עושים סלקציה. היו מעמידים את כל האסירים בשורה, היה שם דוקטור מנגלה, מה ששמו וזכרו, שם את האמריקאי, הוא היה עושה ניסויים על היהודים, השם ישמו, היו עומדים בשורה, מי שהיה נראה בעיניהם טוב, ימינה. מי שקצת ככה, זה, שמאלה, לתאי ההשמדה, תאי הגזי, השם ישמו. הוא אומר, פעם אחת, הוא שרד, כל פעם, עוד פעם, היה, כל פעם היה שורד. הוא אומר, פעם אחת, היה לו פצע חמור ברגל, שהוא... אלה בצעדות שהם היו עושים, היה צולע, היה הולך ומתייסר יסורי תופת. ויום בהיר, הגרמנים הודיעו, סלקציה, צריך לעמוד למסדר, ימינה שמאלה. הוא התחיל לחשוב, מה אני אעשה? אם הוא ילך צולע ככה ברגל שלו, בדוק שמאלה. והשם ישמור. הוא אומר, אין, הוא צריך להתייסר עכשיו יסורי תופת, אבל להראות שהוא עדיין הולך טוב והכל בסדר. קשה להמשיך לחיות. טוב, הוא הולך ככה, כל פציעה עולה לו ביוקר, הוא מגיע ליד הזה, משתדל לא להראות כלפי חוץ את כמה הוא צריך להתאפק ולא להראות את האיסורים שהוא עובר, אבל הוא הצליח במבחן, אמרו לו ימינה. אחרי שהוא עבר ימינה, אז הוא ככה חושב לעצמו, רגע, מה אני עושה? קומצים עם הקדוש ברוך הוא. מי הביא לי את הפצע הזה? הקדוש ברוך הוא. מה הביא לי את זה בשביל שאני אעשה קומצים? אם הוא רוצה להציל אותי, אז הוא יציל אותי גם עם הפצע. אני לא עושה חשבונות. הלך, קפץ בחזרה לאלה שמחכים בתור. ואלה שבימינה עושים לו, אתה משוגע? זה הרי בדוק. מי שהולך ככה, ישר, שמאלה. הוא בא מסתכל, מחכים אותו. והגיע התור שלו, וכמובן, רואים אותו בזה, שמאל. הוא אומר שמאלה, ואז כל אלה שבימינה אמרו לו, כאילו מסמנים לו בידיים.
אתה רואה מה אתה עשית על עצמך, אתה מאבד על עצמך, לדעת. מה עשית? איזה שטות. הוא אומר פתאום, בא רכב, לקח אותם, לא יודעים לאיפה. לקח אותם רכב, הביא אותם לבית חולים של הגרמנים, חבשו לו את הפצע, טיפלו בו. זה היה הזמן שהגרמנים רצו להראות לצבאות הברית, לארצות הברית, לארצות שהם מטפלים, ושהם בסדר. הוא אומר, חבשו, צילמו איך שמטפלים בו, הכל בסדר, והחזירו אותו בחזרה. הוא אומר, אם הוא היה ממשיך שם בצד ימין, אחרי כמה ימים היה לו נמק, הוא היה יכול למות מזה, הוא לא היה שורד, אין תנאים. הוא אומר, אל תעשה חוכמות עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה להציל בן אדם, הוא יציל גם מהשמאלה, הוא יציל, הוא יכול, הוא בעל היכולת, הוא בעל הכוחות כולם. רק תחיה עם האמונה הזאת שהקדוש ברוך הוא משגיח עליך, שהוא רוצה את טובתך, הוא יכול להיטיב לך. ומי שעושה ככה, אז הקדוש ברוך הוא באמת יטיב לו. דוד המלך אמר, גם כי ילך בגיא צל מוות לא יראה רע, אתה היהודי. אז זה הניסיון, בן אדם אומר ניסיונות מדי יום, אבל זה המבחן של האדם. אתה באמת מאמין? בוא נראה אותך, שעת המבחן. ואם בן אדם מאמין ובאמת בוטח בזה, אז טוב, לא קורה. זה התקופה הזאת, אם כבר דיברנו על הדיבור, אז זו תקופה שבין הנצרים, בן אדם צריך להיזהר גם בן אדם לחברו, גם בן אדם לאשתו. היה מישהו שבא לרב שטיינמן, הוא אומר לרב, הרב, יש לי בעיות בשלום בית. בעיות בשלום בית. אז הרב שטיינמן אומר לו, אז צריך לוותר. אז הוא אומר לו, מה אני אעשה? אני אומר לאשתי כל הזמן שהתחל לוותר, אבל אני לא שומע. אז הרב שטיינמן אומר לו עוד פעם, צריך לוותר. לטיפש הזה לא מבין. אז הוא אומר לו, הרב, אני יכול להגיד אשתי שתשמע מאדם שצריך לוותר. צריך לוותר, צריך לוותר. וזה הקדוש, מי שמאמין ומי שחי עם האמונה, אז ודאי יזכה וטוב לו. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שנזכה בעזרת השם להתגבר, נזכה להאמין שהכל בא ממנו יתברך. סיפור על רש"י, שמעתי לפני שבועיים, והרב דרעי, הוא נקרא עכשיו